פרק י"א. ואני בשנת אחת לדריווש המדי, עומדי למחזיק ולמעוז לו, ועתה אמת אגיד לך. הנה עוד שלושה מלכים עומדים לפרס, והרביעי יעשיר עושר גדול מכל, וחזקתו ועושרו יעיר הכל את מלכות יוון. ועמד מלך גיבור, ומשל ממשל רב ועשה כרצונו, וכעומדו תשבר מלכותו, ותחץ לארבע רוחות השמיים, ולא לאחריתו, ולא כמושלו אשר משל, כי תנטש מלכותו, ולאחרים מלבד אלה. ויחזק מלך הנגב ומנסריו, ויחזק עליו ומשל ממשל רב ממשלתו. ולקט שנים יתחברו, ובת מלך הנגב תבוא אל מלך הצפון לעשות משרים, ולא תעצור כוח הזרוע, ולא יעמוד וזרועו, ותנתן היא ומביאיה והיולדה ומחזיקה בעיתים. ועמד מנצר שרשיה כנו, ויבוא אל החיל, ויבוא במעוז מלך הצפון, ועשה בהם והחזיק. וגם אלוהיהם עם נסיכיהם, עם כלי חמדתם, כסף וזהב, בשבי יביא מצרים, והוא שנים יעמוד ממלך הצפון. ובא במלכות מלך הנגב, ושב אל אדמתו, ובניו יתגרו ואספו המון חיילים רבים, ובא בו ושטף ועבר, וישוב ויתגרה עד מעוזו. ויתמרמר מלך הנגב, ויצא ונלחם עמו עם מלך הצפון, והעמיד המון רב, וניתן ההמון בידו, ונישא ההמון, ורם לבבו, והפיל ריבועות ולא יעוז. ושב מלך הצפון, והעמיד המון רב מן הראשון, ולקץ העיתים שנים יבוא בו בחיל גדול וברכוש רב. ובעיתים ההם רבים יעמדו על מלך הנגב, ובני פריצי עמך ינשאו להעמיד חזון ונכשלו. ויבוא מלך הצפון וישפוך סוללה, ולחד עיר מבצרות, וזרועות הנגב לא יעמודו, ועם מבחריו ואין כוח לעמוד. ויעש הבא אליו כרצונו, ואין עומד לפניו, ויעמוד בארץ הצבי, וחלה וידו, וישם פניו לבוא בתוקף כל מלכותו, וישרים עמו ועשה, ובת הנשים ייתן לו להשחיתה, ולא תעמוד ולא לא תהיה. וישם פניו לאיים ולחד רבים, והשבית קצין חרפתו לו, בלתי חרפתו ישיב לו. וישב פניו למעוזי ארצו, ונכשל ונפל ולא יימצא. ועמד על כנו מעביר נוגס הדר מלכות, ובימים אחדים יישבר, ולא באפיים ולא במלחמה. ועמד על כנו נבזה, ולא נתנו עליו הוד מלכות, ובא ושלווה, והחזיק מלכות בחלקלקות. וזרועות השטף יישטפו מלפניו וישברו, וגם נגיד ברית. ומן התחברות אליו יעשה מרמה, ועלה ועצם במעט גוי. בשלווה ובמשמנה מדינה יבוא, ועשה אשר לא עשו אבותיו ואבות אבותיו, ביזה ושלל ורכוש להם יבזור, ועל מבצרים יחשב מחשבותיו ועד עת. ויער כוחו ולבבו על מלך הנגב בחיל גדול, ומלך הנגב יתגרה למלחמה בחיל גדול ועצום עד מאוד, ולא יעמוד
כי יחשבו עליו מחשבות. ואוכלי פת בגו ישברוהו וחילו ישטוף, ונאפלו חללים רבים. ושניהם המלכים לבבם למרע, ועל שולחן אחד כזב ידברו, ולא תצלח כי עוד קץ למועד. וישוב ארצו ברכוש גדול, ולבבו על ברית קודש, ועשה ושב לארצו. למועד ישוב ובא בנגב, ולא תהיה כראשונה וכאחרונה. ובא ובו ציים, קיטים ונכאה, ושב וזעם על ברית קודש ועשה, ושב ויבן על עוזבי ברית קודש. וזרועים ממנו יעמודו, וחיללו המקדש המעוז, והסירו התמיד, ונתנו השיקוץ משומם. ומרשיעי ברית יחניף בחלקות, ועם יודעי אלוהיו יחזיקו ועשו, ומשכילי עם יבינו לרבים, ונכשלו בחרב ובלהבה, בשבי ובביזה ימים. ובהיכשלם יעזרו עזר מעט, ונלוו עליהם רבים בחלקלקות, ומן המשכילים ייכשלו לצרוף בהם, ולברר וללבן עד עת קץ, כי עוד למועד. ועשה כרצונו המלך, ויתרומם ויתגדל על כל אל, ועל אל אלים ידבר נפלאות, והצליח עד קל הזעם, כי נחרצה נעשת. ועל אלוהי אבותיו לא יבין, ועל חמדת נשים, ועל כל אלוה לא יבין, כי על כל יתגדל. ולאלוה מעוזים על כנו יכבד, ולאלוה אשר לא ידעוהו אבותיו יכבד בזהב ובכסף ובאבן יקרה ובחמודות. ועשה למבצרי מעוזים עם אלוה נחר, אשר יכיר ירבה כבוד, והמשילם ברבים, ואדמה יחלק במחיר. ובעת קץ יתנגח עמו מלך הנגב, ויסתער עליו מלך הצפון ברכב ופרשים, ובאוניות רבות, ובא בארצות ושטף ועבר. ובא בארץ הצבי, ורבות יכשלו, ואלה ימלטו מידו, אדום ומואב וראשית בני עמון, וישלח ידו בארצות, וארץ מצרים לא תהיה לפלטה. ומשל במכמני הזהב והכסף ובכל חמודות מצרים, ולובים וחושים במצעדיו. ושמועות יבהלוהו ממזרח ומצפון, ויצא בחמה גדולה להשמיד ולהחרים רבים. ויטע אוהלי אפדנו בין ימים להר צבי קודש, ובא עד קיצו ואין עוזר לו.